אני רוצה סיגריה. בבקשה. בוא'נה, את קיבלת כל מה שאת רוצה. בוא'נה, תפסיק לפתוח על העיניים כבר, כל פעם יש לך משהו להגיד. צא מזה, כולם מקבלים פה. יש לי חולשה בכל הגוף וכואב לי הראש, ואני מרגישה כאילו התייבשתי, וזה קר פה והקור הזה ממש לא עוזר. I like the way you look. Do you like the way I look? Pretty much. Okay, good. אני חושב שיש לנו איזה משהו פה כימיה. אנחנו מחייכים כל הזמן, זה אמיתי, זה לא סתם... אתם תראו, אם תצאו לדייט, אולי אפילו נשיקה בסוף הדייט. מגודלים יקרים, אתמול, אחרי שהצלחתם לסמן לעצמכם את הטריטוריה, הגעתם לשלב הפרה-ורבלי. זהו השלב שבו התינוק מתקשה לתקשר עם העולם. הוא מאוד מתוסכל כי הוא לא יכול להביע את הרצונות שלו. היום המשימה שלכם היא להפסיק לדבר. בכל פעם שתשמעו את השיר הזה, תדעו שזהו. אסור לכם לדבר בכלל. כשתשמעו לבסוף את השיר הזה, תודה רבה. אתם יודעים שאתם יכולים לשוב ולדבר, ולשוחח ולנשום. מגודלים יקרים, הצופים שלחו אל המעבדה גיגית לרחצה באמצעי ניקוי. הם החליטו שאתם תרחצו את סוזנה באמצעים הללו. את כל זה תעשו בלי להוציא הגה מהפה. איתן לואיס, 23, מוזיקאי ומחליף עבודות סדרתי רעננה. בר קמינסקי, 21, ברמנית לאירועים של האלפיון העליון הרצליה פיתוח. מאיה אשכנזי, ביטלה חתונה בדקה ה-90. וואלה. יאיר ז'ורט, הדמות שהוא מגלם בריאליטי הוא של איש מדון, אדיש ומתנשא. אני לא חושב שצריך לכתוב את זה שאני אתנסה, אני לא חושב שאני אתנסה פה מעל אף אחד. אני חושב שפשוט האדישות שלי גורמת לכך להיראות. Fuck all of you, you fucking idiots! אלוהים יעזור לי. עליכם לחבוש את הפאה של פרס, ללבוש את החולצות המצורפות ולדבר בדיוק כמוהו עד להודעה חדשה. בואו נמשיך לדבר על יחסי מין. אנחנו כולנו פה שמעון פרס, נכון? אחד. אבל יש 8 מאיתנו. מי הוא שמעון פרס האמיתי? הצופים מוחים על כך שאיתן פרס לואיס לא נותן לשאר השמעונים לדבר. הם ביקשו שתסגרו לו את הפה באמצעות הפלסטר. בבקשה, עוד אחד. ועוד אחד. אחרי שאני וואי! של מי זה? You make me laugh. You make me laugh. You make me laugh as well. No, you really? Yeah. And if we do get it going on, would you consider coming to live in Israel? Yeah, for you. But not if you're not willing to commit. Because, like, I'm in a different stage. I'm 27. צריכים לתת לזה לזרום, לראות מה קורה. אני מרגישה ברצינות. לא, ברצינות, בצחוק. כפי שאתם יודעים, אני ומירב, יש משהו באוויר. משהו שהתחיל, ומי יודע, אם אני אצליח כאילו לסיים את זה, אולי יהיה פה מעניין. היי, כן, החברים שלי ישנו בפייסבוק שהם in a relationship? היי, בייב! כן, אני מאוהב. מגודלים, מיד תיכנס אל המעבדה דמות מפורסמת ותחפושת. עליכם לזהות במי מדובר. גם אם אתם חושבים שגיליתם במי מדובר, אל תאמרו דבר וחכו לטקס הזיהוי. זה יכול להיות גם מיקי בוגנים. זה קצת מיקי בוגנים. זה מיקי בוגנים, קיצור.
קודם כל, לדעתי זה בן. ניסיתי לראות אם זה גבר, אם ניסים להסתלבט, שזה לא אישה בכלל, ואין זאת גרת לפי מה שאני רואה, זה לא. יש לו רגליים של גבר. לא יודעת, בהתחלה אמרתי אולי צופית גרנד, כי את יודעת שצופית גרנד גבוהה כזאת. זאת לא בחורה. בחורה, זה שהבאתם זה לא מוכרת לי, הקול שלה לא מוכר לי, הגוף, שום דבר. יש לי שתי אפשרויות, או עינת שרוף, או איריס קול. אין לי שמץ של מושג מה זה הדבר הזה. קצת מלחיצה, אני חייב גם להגיד. איך קוראים לזה שהיה בלימוזינה הזאת, גיל ריבה? אנחנו נעשה טקס הניחוש. מירב, תגידי שם, נוג'יק. מיכל. מיכל מה? לא יודעת, תגידי שרית פנקיה. חדד. יופי, נהדר. עינת בובלין? חשבתי צופית גרנד, אבל... אוקיי. אולי דוגמנית לשעבר או משהו. דוגמנית לשעבר זה יפה. תן לי שם. אין לי שם. דר. עינת שרוף? עכשיו היחיד שאני מכירה, לא ראיתי אותה, לא יודעת אם זה אופירה אסייג. נו. איריס קול. דנה אינטרנשיונל. דן אינטרנשיונל. אני עכשיו אחשוף את עצמי. מחיאות כפיים לדן. מוזיקה בבקשה, אנחנו עושים חפלה. לילה טוב מגודלים. אתמול הצופים החליטו לא להדיח אף אחד מכם, אבל הלילה, לצערי, לא יהיו שום הנחות. אחד המגודלים שהחל את חייו אתמול במעבדה, יסיים אותם ממש עוד רגע, ויחזור אל העולם האמיתי. אני אקריא את השמות בסדר יורד של מד החיים שלכם, מהגבוה לנמוך. אם כן, המגודל הראשון שהבטיח את מקומו במעבדה ויכול להיות רגוע, הוא את, מאיה. הרבה בהצלחה. המגודל השני שממשיך איתנו הוא אדון בננה, איתן. כל הכבוד. במקום השלישי, המגודל רז. למרות שלא ידעת מי זו עינת שרוף. בושה. במקום הרביעי, דר. ובמקום החמישי, ינון הכפרה. המגודל השישי שהבטיח את מקומו במעבדה היא גברת פונץ', מירב. מה שמשאיר אותנו עם סוזנה ויאיר. אחד מכם יודח ממש עוד רגע. המודח הראשון של מגודלים הוא יאיר. יאיר, זה הזמן להיפרד משאר המגודלים ולחזור אל המציאות בחוץ. שיהיה לכם לילה טוב. איזה מאמי. מאיה, הצופים החליטו שלא נתת להעביר את מה קיבלת במתנה דובי. יו, רק היום אמרתי שאני לא אוכל לישון לבד, שאני צריכה מישהו לישון איתו. איזה חמודים. תודה. כיבוי אורות. איזה כיף. If I could, I would sleep with you. רוצה לבוא לתת נשיקה לילה טוב? Dreams of sweets. ביי לב.